רוצה עוד בלובריז? אתן לך עוד בלובריז. כמה שאת רוצה אני אתן לך, הנה, עוד בלובריז. וואו, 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 כל כך הרבה את שמה בבת אחת בפה. וואו, וואו, וואו. הכל בבת אחת את דוחפת. ביי ביי, באמצע האוכל. לא רוצה לאכול מכפית הילדה. רק לאכול לבד. לבד לבד. הכל. קצת, לנגב. לא. קצת. פה באף. אוי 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 אוי. איי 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 איי. לא נותנת. לא נותנת לנגב את האף. אוי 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 אוי. מה אני אעשה איתך שאת לא נותנת לנגב את האף? טוב, תאכלי את הבלובריז. תאכלי את הבלובריז. מה את משתוללת כל כך? זה טוב. אסור לנגב את האף. אסור לנגב את האף. לא, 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 לא. לא, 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 לא. אוי, את כל הבלובריז גמרת. טעים? זה טוב, הנה? זה טעים?